נשים מקלות לבעלים שלהם ברמות שאין דברים כאלה. אם אני יושב במשרד, אני יכול לצאת מדעתי. נשים באות למשרד עם הבעל, רוצים לשלום בית. הרב, הוא לא שומר עיניים. אני אומר, כל הכבוד לך, באמת, מה את שומרת על הרוחניות שלו ככה? בטח, שישמור על העיניים. תגידי, את שומרת שיגיד גם תיקון חצות כל לילה? אכפת לי. ואת שומרת גם שישמור רבנו אותם מוצא שבת? עסק שלו. מאוד מעניין למה את רוצה שישמור על העיניים. אני אגיד לך סוד, לא אכפת לך מהעיניים שלו, אכפת לך מעצמך כי את קנאית. מה את מבלת המוח? כן, נכון, אבל שישמור על העיניים. פתאום היא מקפידה על העיניים שלו. מצידה שיוכל חזיר גם. חס ושלום, לא מעניין אותה, זה לא עסק שלי, מה אכפת לי ממנו? שישמור על העיניים. למה? קנאית. אני מבין את זה. את צודקת. ככה זה לא ילך בחיים. יש נשים? הסתכלת עליה? הסתכלת עליה, נכון? למה? תגידי, את מוכנה להיות במקומו? הבעל שלך ישנא אותך. תשמעי מה אני אומר לך, ישנא אותך שנאת מוות. מה זה השטויות האלה? את יכולה להגיד לו, רבותי, אני אומר לכם, הכל מותר להגיד, השאלה איך אומרים? את יכולה להגיד לו, תשמע בעלי, ברגעים של חיבה, ברגעים של אהבה, של הבנה, שיושבים ביחד, תשמע בעלי, זה מאוד הפריע לי, אתה יודע, אני אגיד לך את האמת, זה מאוד פגע בי. מה קרה? אתה יודע, טוב, לא משנה, כן. לא משנה, מה קרה? לא משנה, לא משנה, עזבי, עזבי, בואי נה. לא, למה? אתה יודע, אם אמרת לי שאני לא משנה, עכשיו הדוכיפת מתחיל לחפור. מה קרה? מה היה? נו, נו, תגיד, נו, נו, נו. לא משנה, מה, נו, נו? מה בסוף? תראה, שהיה את הקטע הזה, זה לא היה בדיוק, זה פגע בי מאוד. מה, אני לא מספיק יפה בשבילך שהסתכלת לשם? אני מבטיח שזה יעבוד. אבל אם זה יבוא בצורה של חפירה ונודניקיות, והסתכלת, ולמה דברת איתה? אני שמתי לב שדיברת איתה, אה? למה דיברת איתה? אתה דיברת איתה יותר מדי ארוך, נכון? אתה נדלקת עליה. תגידי לי, מה הולך לך בגולגולת? תגידי, מה הקשקושים האלה? זה יתרום רק לדבר אחד. הרחקה ועוד הרחקה, גם אם את צודקת. גם אם את צודקת. ואני אשאל אותך שאלה אחרת. אם בעלך הוא באמת עוד לא בדרגה הזאת, מה את חושבת, שמה? שבגלל שתגידי לו, ישמור. הרי זה יפעל הפוך, אז זה נהיה עכשיו אנטי. אני חושבת אומרת לו, הוא דווקא יעשה. ואני שואל אותך שאלה אחרת, כשאת לא איתו, סוף סוף היא לא פה. איפה יש פה איזה... הנה, מי זאת עולה מן המטבח? נגיד, אנחנו רציניים. אם אדם יתפוס גם את הילדים שלו בדרך הזאת, זה לא ילך לאף מקום. חוסר אמון מוליד שנאה, תדעו לכם את זה. חוסר אמון מוליד הרגשה של תסכול. חוסר אמון מוליד הרגשה של דחייה, של איך אני אקרא לזה? של זעם פנימי, של הרגשה, בואי נה, לא מאמינים בי, אז עזוב, אני לא רוצה להתעסק. כל אחד צריך לדעת. שאתה תגיד, הפוך תגידי לבעלך, אני מאמינה בך. אתה מסוגל, וואלה, אפילו שזה לא נכון. שמתי לב היום בדרך, אתה התאמצת, אתה שמרת יותר. והבעל אומר, בעלם שלו, שמרתי יותר, וואלה, היום, מה זה נבלתי? אבל היא מאמינה בו. זה ייתן לו כוח לפעם הבאה. תדעו לכם, זה עובד בדיוק הפוך, אנשים לא מבינים, זה לא עובד ככה. שאתה תנדנד על דבר, כל הזמן ישנאו את הדבר הזה. הורה שכל הזמן מדנה לדעת שלו, תתפלל, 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 תלמד, תלמד, תלמד. הוא ישנא להתפלל והוא ישנא ללמוד. הוא לא יאהב את זה. זה לא יעזור לאף אחד, רבותיי, הקטע הזה, לא, אני מאמין בך, אני מאמין בך, אתה מסוגל, אתה תלך, יופי, היום הצלחת קצת, מחר תצליח יותר. זה יכול לתת לאדם ההגבהה, העידוד, מהשורש עוד להגביה. זה העוצמה של אדם, העוצמה של אדם מתגלה כשמאמינים בו. חולים אפילו, חולים. אתה אומר לו, אני מאמין בך, אתה מסוגל, קום, שב! הוא לא מאמין בעצמו. דעו לכם, יש מצב שאדם לא מאמין בעצמו, וזה גם אחד הדברים הנוראים. יש מצב שאתה לא מאמין בעצמך. זה גם נורא ביום. תאמין שאתה מסוגל.